Et Ashlama, et Tmol, qui iskarti, divrei agra, legabe takanot gzerot rachamim, shemilvad, hatam, shechachamim amru, yeshot ta'am. ולכן אתה לא יכול לבטל תקנה או גזירה, גם אם נראה לך שהטעם לא שייך, כי אמרתי בשם הגרא, שכחתי איפה זה. על כל פנים, בגמרא שבת, מסופר, שכתוב הגמרא, שחכמים גזרו לא ללמוד ליל שבת לאור הנר, שמא יתה. אמר רבי ישמעאל בן אלישע, אני אלמד ולא אתה, אני אזהר. ובסוף איתה. שוגג כמובן. כתב על פנקסו שכשיבנה בית המקדש הוא יביא חטאת שמינה. הוא אמר כמה גדולים דברי חכמים שאמרו לא ללמוד לאור הנר ולא אמרו שמא יתה. אמר הגר"א שזה בגלל מה שכתוב בגמרא, לא אמר לא נכתבו טעמים מצוות, כי שני דברים התורה כתבה טעם המצווה ונכשל בהם גדול העולם, שלמה. אני הרבה נשים ולא יסור את לבבי ולא אחזור עם ישראל ולא הרבה סוסים. מקור כל אליהו דברים י"ז י"ז מרץ חיות שבת י"ב ב' עיין משך חוכמה. זה מה שזכרתי. פרשת בו על הפסוק החודש הזה לכם, שכך מקובלנו מהגר"א. ובמעשה רב, עוד צד יהא, בעניין מים מגולים, שהגר"א הקפיד מאוד בזה, גם שנחשים מצויים בינינו. פחדים שנחש שתה ותלמר ארס, זה מסוכן. אבל עכשיו אין נחשים מצויים. הוא היה אומר, כל מה שאסרו חכמים ז"ל, או תיקנו איזה תקנה מפני איזה טעם, אף שבטל הטעם הגלוי לנו, תקנתם ואיסורם קומם עומד, כי לא גילו אלא אחד מכמה טעמים הכמוסים עמהם. על כן אסור לעבור על דברי חז"ל, אף שבטל הטעם הגלוי. אלא אם כן, חכמים אמרו בפירוש, אם זה ככה, אנחנו גוזרים. אם זה לא ככה, אנחנו לא גוזרים. מים מגולים, מים אחרונים, משום מלח צפונית, מלח סדומית. אבל עכשיו אין מלח סדומית. אז אשכנזים מקילים במים אחרונים. התוספות מובא בשולחן ערוך בסוף הסעיף. אבל אשכנזים לא מכילים. אז אין, הרי אפשר לשנות. אז איך הספר האשכנזים משנים? הם אומרים, אומנם לא כתוב בגמרא, אם יש נחשים אז, אבל ככה אפשר להבין את הגמרא. אגב, כל זה נאמר עם ידיו נקיות, סכין מזלג. אבל אם הוא נגע באוכל וזה דביק, אז לכל הדעות צריך. גם לאשכנזים, והתקדישתם והייתם קדושים. לא לברך עם ידיים מלוכלכות. חייל שחוזר ממילואים הביתה אחרי 3 חודשים, הוא נבוך, בינתיים אשתו ניהלה
את הבית, קיבלה את כל ההחלטות בלעדיו, ועכשיו קשה לו להסתגל למצב הזה. יש פער גדול מאוד בין הלחימה ובין הבית. שם הוא חיסל מחבלים, וכעת צריך להחליף טיטולים. היה לוחם בעזה, עכשיו צריך לשטוף תקילים. זרק רימונים, צריך לזרוק אשפה. איך הוא מסתגל? שאלת הרבנות הצבאית. לא שהם לא יודעים, הם יודעים יותר טוב ממני, אבל רצו שיכתוב. תשובה. בכל דרכיך דאהו, מוסר אביך. כל דבר שאתה עושה, תעשה טוב. תתרכז, אם זה מצווה, או דבר נצרך. אל תעסוק בשני דברים בבת אחת. אתה מבקר חולה, תתמסר לחולה. אל תתפלל, אל תלמד באותו זמן. אתה לומד, אל תגיד תהילים באמצע לימוד, עכשיו לומדים. אתה מתפלל, אל תלמד באמצע התפילה, עכשיו מתפללים. אתה מדבר עם אדם א', דבר עם אדם א', אבל בא אדם ב', סליחה אדם ב', אני מדבר עם אדם א'. דרינג, אני מדבר עם מישהו בשיחה, רגע, מטלפן לי דחוף, נשיא ארצות הברית. אין נשיא ארצות הברית. עכשיו אני מדבר איתו, אני לא מדבר עם מישהו אחר. העוסק במצווה, פטור מהמצווה. אפילו העוסק במצווה קטנה, פטור ממצווה גדולה. יש ראשונים אומרים, אפילו עסוק במצווה לא עוברת, אינו מפסיק בשביל מצווה עוברת. עכשיו הוא עסוק במצווה הזאת, נקודה. אז הוא מרוכז, רק המצווה הזאת קיים. הרב סיודה נותן שיעור, לא אכפת לו. דופקים בדלת, הרב, נבע הרב הזה, נחכה. אבל הוא לומד לבד עם איזה תלמיד, לא מעניין אותו. הרב, שר החוץ מחכה בחוץ. מתאים שיחכה בחוץ. שר הפנים מחכה בחוץ, שיחכה בחוץ. לא מעניין אותו. עכשיו הוא עסוק בזה, הוא עושה את זה מכל הלב. אז עכשיו, צריך להחליף טיטול, זה כל מה שקיים בעולם. רק הטיטול הזה. כל שאר הדברים לא קיימים. אין עזה, אין מלחמה, אין כלום. עכשיו צריך לשטוף כלים, זה כל עולמו הכלים. אין דבר אחר. הוא צריך לזרוק אשפה, כל העולם כולו מתרכז עכשיו באשפה. כך נוהג ריבונו של עולם. אדם בבוקר מתעורר, קיבלתי נשמה של מישהו אחר. שחזרת לי נשמתי, הלו? מרכז הנשמות? כן, אדוני, דרינג, דרינג, אנחנו מטפלים בפניות קודמות, דרינג, דינג, אתה במקום 1,700,000,000, דרינג, דינג, אנחנו חלק מהשיחות מוקלטות לשיבור ושינוי, דינג, דינג, הנה עכשיו אתה במקום 1,400, מה זה? אני מתפלל לקדוש ברוך הוא, על המקום הוא מתפנה אליי, על המקום. הוא לא אומר לי, רגע, אני עסוק במשהו חשוב. אבל הוא באמת עסוק. טוב, הקדוש ברוך הוא יכול. כמה? דברים בבת אחת. אבל כשאני מתפלל אל הקדוש ברוך הוא, באותו רגע, רק אני קיים בשבילו. רק אני. מבחינתי. כמבואר ואדון עולם. אדון עולם. אדון עולם מתחלק לשני חלקים. כמבואר בסידור עולה טריה. חלק ראשון, חובק עולמים. אדון עולם אשר מלך, בטרם כל יציר נברא, לא הייתה קיים, שום דבר לא קיים.
להתנסה בחפצו כל, אז המלך שלו יקרא. הוא רצה, פתאום נעשה הכל. אז הוא מלך. ואחי יכול את הכל, לבדי אנחנו לא רע. הוא לא כפוף לכל, לא כפוף לגלום. הוא היה ואוהב ויהיה בתפארה. הוא מעל הזמן. מתנסה בחופשו מעל צמצומי הזמן. לפניך, אחריך. הוא היה ואוהב, הוא יהיה בתפארה. הוא אחד ואין שני למשיל לו הרבירה. אין לו חבר, אין מישהו דומה לו. הוא מתנסה ביחידיותו לאלה לאלה. בלראשית ולתכלית. ולא העוז והמשרה. שולט על הכל, מסרדת את הכל, מסרדת את הכל. זה חלק ראשון. מה שנקרא בספר נפש החיים, שער ג' סובב כל העלמים. מעל כל העולמים. חלק שני. והוא אלי. שלי פרטי. וחי גואלי. הוא גואל אותי. וצור חבלי בעצרה. אני בצרה, הוא חבלי, הוא פה. והוא ניסי. דגל. הוא מנוס לי. מציל אותי. מנת כוסי ביום יקרה. אני קורא לו, הוא מיד פה. בידו הפקיד רוחי, כשאני הולך לישון. בית ישן ועירה. ואם רוחי גבייתי, השם לי ולא יראה. הוא פרטי שלי. אז זה נקרא אצל חכמי הרזים סוד הצמצום. כביכול הקדוש ברוך הוא מצטמצם. זה הדבר הראשון. בכל דרכי אחד, האהו וכולו. בית. אין קוטן בגודל. אין דברים קטנים. הכל גדול. להחליף טיטולים זה גדול. אמנם זה רק חיתול אחד ולכתול אחד, לא משנה. הבריאות, הרגשה הטובה של הילד זה דבר גדול. לכן גם הטיטול זה דבר גדול. וגם לשטוף כלים. מה, נאכל בכלים מלוכלכים? וגם מחלות וגם לילד זה? לא. זה דבר גדול. לזרוק אשפה זה דבר גדול. מה, נאסוף פה לכלוך? וכן הלאה. אין קוטן בגודל. אין דברים קטנים. הכל גדול. יש גם עבירות. יש גם דברים של מה בכך. אבל דברים שצריך, הם גדולים. הם פרטים של דבר גדול. כלומר, צריך להחליף טיטול? זה לא כל החיים של הילד להחליף טיטול. יש מיליון דברים צריך לעשות. פרט אחד, זה להחליף טיטול. ולכן, ריבונו של עולם, כשאתה מחליף טיטול, ריבונו של עולם נמצא שם, בהחלפת הטיטול. גימל, אותו דבר. במלחמה כמו במלחמה, בבית כמו בבית. אתה בבית, נזכרתי, עיתונאי לא חכם, שאל מחנך, שאלו הרבה ילדים כנהוג אצלנו, אברך התחתן לפני חודשיים, כבר יש לה 10 ילדים, איזה מהילדים שלך אתה אוהב הכי הרבה? אמר, זה שאני עכשיו איתו. זה שאני עכשיו איתו, הוא עכשיו כל עולמי. ואני רק איתו. ילד אחר אומר, חכה, ילד אחר. יש לך הרבה ילדים, אתה לא יכול להקדיש כל יום, כל ילד שעתיים. תקדיש לו רבע שעה. יש לך 10 ילדים, כפול רבע שעה, שעתיים וחצי. אבל הרבע השעה הזה, זה רק שלו. באותו רגע הוא מרגיש, ובצדק, שרק הוא קיים. עכשיו, בזמן מלחמה, מלחמה. בזמן בית, בית. עכשיו המצווה, כי בית. עכשיו אי אפשר, כשהייתי במלחמה, לא הוטרדתי על ידי הבית. כמובן, טלפנתי לאשתי, ברור, ברור. אבל הייתי פה במלחמה. עכשיו אתה בבית, אתה לא במלחמה. או, את
תלמיד ישיבה. צבא זה מצווה גדולה, כן. אני רוצה ללכת לצבא, כולם ילכו לצבא. למה שלא ללכת לצבא מחר? עכשיו אתה לומד, תלמד, תפסיק לחשוב כל הזמן על הצבא. בסוף הולך לצבא. הוא אומר, קשה לי בצבא, לא לומדים תורה. אתה יודע שאתה מעצבן? כשאתה בישיבה, אתה בישיבה. כשאתה בצבא, אתה בצבא. כשאתה בצבא, אין ישיבה. כשאתה בישיבה, אין צבא. אין. עכשיו, אתה בבית, אתה משקיע בבית. היית חסר, עכשיו, תתרום פי שניים, לחזק וכולו. מי מחליט מה יותר חשוב? הבית או הצבא? חנוכה? אדם אין לו כסף? או נר שבת? או נר חנוכה? נר שבת. אבל חנוכה, לאומיות ישראלית, מה או סור, וכל השמנים, וזה, מסרת הגיבורים, וזה, פעם, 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 הכל אמת. אבל הבית, הנר, שלום בית. אם אפשר שניהם, הוא עשיר, גם נר חנוכה נגד שבת, אין שאלה. אם לא, קודם זה, זה הבית. ולכן, צריך להתמסר לדברים האלה. ולא לחשוב, הנה, כשהייתי בצבא, הייתי מחסל כל יום 14 מחבלים, כלאחר יד, לא, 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 לא. נגמר. הם לא קיימים. צריך לעשות סוויץ' במוח. הבוקר אחד בלבל לי במוח. עשה לי נאום רבע שעה. כי הוא בא איתי לישיבה לקחת, אחד עם זקן. נדיר במדינה אחד עם זקן. הייתה שקית עם לחם להביא לישיבה. והשקית הייתה קרועה. אז אמרתי לחבר'ה, הנה עוד שקית, שימו את השקית הזאת והשקית הזאת. הוא אומר, איך אתה שם לב לחור שבשקית? עשה לי נאום כל הדרך, עשה לי חור בראש בגלל החור בשקית. אנחנו מבינים. אתה תיקח את השקית עם החור, אתה תזרע לחמניות לכל אורך הדרך. אז צריך לשים בשקית, בכל אופן. נכון? מה שעושים, עושים טוב, עושים עד הסוף, עושים ברצינות. במיוחד שאתה לא יודע מה יותר חשוב. מה יותר חשוב? להחליף טיטול או לחסל מחבלים? איך אתה יודע? הווה רץ למצווה קלה, כבחמורה. שאין אתה יודע מתן שכרן של מצוות. איך אתה יודע? איזה מצווה יותר גדולה. במיוחד שיש עוד מרכיב. לפום סערה אגרה. כלומר, אני עושה מצווה גדולה בקלי קלות. ואני עושה מצווה קטנה, עולה לי לחיים יותר גדולה. איך זה נקרא? אני בריאה, חברי בריאה, ברכות יוזן עמוד א', אני מלאכתי בעיר, לומד בישיבה, ומלאכתו בשדה, חקלאי. מרגניתה בפיהם זה חכמי יבנה. אף על פי שהפעם הראשונה שהייתי נער, ביקרתי בישיבת יבנה, הסבירו לי, פה זה ישיבת יבנה, שם זה קיבוץ יבנה. אנחנו, האמת, לומדים תורה, הם רק עובדים. לא מצא חן בעיניי, לא מצא חן. אם כן, אני מלאכתי בעיר, הוא מלאכתו בשדה. אני משכים למלאכתי, הוא משכים למלאכתו. אני רץ, הוא רץ. אני לא מתגדר במלאכתו. לא אומר, המלאכה שלו, זה לא שווה. הוא איזה עובד במקום ללמוד תורה. והוא לא מתגדר ללכתה. בטלן לומד תורה במקום לעבוד. שמה תאמר, אני מרבה והוא ממעיט. שנינו שווים, אבל אני שווה יותר. אז זה נאמר, אחד המרבה, אחד הממעיט, מלבד שרחבים לבוא לשמיים.
העיקר הוא עושה ככל יכולתו. וקורבן, קורבן, יש עשירים, דל, דלי דלות. עשיר, קורבנו עלי ביורד. עשיר, פער, דל, יונים, דלי דלות, חופן כמח. אבל יכול להיות, במזיך חופן כמח, מי שנתן פער, יש לו בבית. 10,000 פרים, מה אכפת לו? ומי שנתן את חופן קמח, פירוש שאין לו ארוחת ערב. אז זה יותר ממי שנתן פער. ומעשה פעם שהישיבה נקלעה לחובות גדולים, אף אחד לא ידע, בא המנכ״ל החדש וגילה, ואז התפזרו התלמידים לאסוף כספים בכל מיני מקומות. הוא אמר לי, אתה יודע מה התחומה הכי גדולה שקיבלתי? נפקתי בדלת, פתרה אישה. מה אתה רוצה? אוסף כסף לישיבה. היא אמרה, אין לי כסף. אני אלמנה עם ילדים, אין לי כסף, אין לי אוכל. פתחה את המקרר, גדול מאוד, ריק, כל המקרר ריק. רק תפוח אחד. היא אמרה, זה כל מה שיש לי. הנה תפוח לישיבה. זה התחומה הכי גדולה שקיבלתי. אז האדם עושה כפי יכולתו. אז אי אפשר לומר, זה מצווה גדולה, זה מצווה קטנה. וכי בגלל שאני בצבא, ואשתי מחליפה טיטולים, אני שווה יותר ממנה? איפה זה כתוב? אני מכיר אחד מגדולי הדור. גדול הדור, כמו שאומרים, גדולי הדור. הוא החליט החלטה. ובא ילדה קטנה ואמרה לו, אתה טועה. אתה טועה. והוא שינה. מכירים? מרים, אמרם. אמרם אמר, צריך לזרוק כל הבנים ליאור. אז בשביל מה ללדת? וכמובן, הבנות זה לא יעזור. המצרים יקחו אותם בכוח ותרדנו איתם. זה אכזריות ללדת. גירש אשתו, כולם גירשו נשותיהם. אמרה לו, אתה יותר גרוע מפרעה, שגזר על הזכרים, ואתה גוזר על הנקבות. מה נעשה כל הנקבות? רק אולפנות. יחזיר את אשתו, כולם יחזירו נשותיהם. ומזה נולדו ונולדה משה רבינו. איך אתה יודע? היא הייתה אז ילדה קטנה. כשהוריו התחתנו שוב, היא סחבה את שמלת החופה של אמא שלה, שושבינה. הקיצור, מי אתה להחליט? מי שווה יותר? אתה לא יודע. מסכת פסחים נון עמוד א'. אחד היה חולה ומת. אחרי שהוא מת, התעורר. אמר לו, אבי, ברוך השם, חשבנו שאתה מת. הייתי מת. היית מת? כן. אספר מה ראית שם? אין מה לספר. עולם הפוך. עליונים למטה, תחתונים למעלה. כלומר, אנשים שפה הם במעמד סוציו-אקונומי גבוה, שם אל הקרשים. אנשים שפה במעמד סוציו-אקונומי, אקונומי נמוך, שם הם גבוהים. יהיו לך הפתעות שם. אתה לא יודע. לכן, איך אתה יודע? דברים כאלה. לכן, עד עכשיו עשית את המצווה הזאת, עכשיו אתה עושה מצווה אחרת. וזה לא סותר שעושים מצוות גדולות, מצוות קטנות. רבי יוחנן בן תחדיון, לימד תורה, על אף הגזרה, הקיל קילות ברבים. אמר לו רבי יוסי בן קיסמא, אני מודיע לך, אתה לא רואה, השם מצליח בידם, אני מזהיר אותך. בסוף ישרפו אותך עם התורה מהתורה. זה מה שקרה. נבהל, אמר לרבו,
יש לי חלק לעולם הבא. ספר לי דבר שעשית. נתחלפו לי מעות צדקה ומעות פורים, ולא ידעתי ופסקתי ככה. יש לך חלק לעולם הבא. אני לא מבין. הוא מוסר נפשו ללמד תורה ולהישרף, והוא שואל אותו על איזה גרושים שהתערבבו. זה הולך יחד. גם הדברים הגדולים, גם הדברים הקטנים. אז זה כסף כזה, זה כסף כזה. אי אפשר לערבב את הכספים. מהות פורים, מהות צדקה. אז מה קובר? הופכים את זה לזה, זה לזה, וכו' וכו'. לכן, זה לימוד גדול. לדעת, לעשות סוויץ'. איך אומרים סוויץ' בעברית? שינוי. שינוי. אותו בן אדם. הוא כזה והוא כזה. תלוי מה ריבונו של עולם דורש ממנו. איך קוראים לזה? לבן אדם שכל מה שריבונו של עולם דורש ממנו, הוא מתייצב על המקום, והוא אומר כן המפקד. במילה אחת. הנני. הנני. יום של אברהם? הנני. הנני. מוכן. מוכן לכל דבר. היה מוכן. איפה כתוב היה מוכן? היה מוכן. אף אחד לא היה בתנועת הצופים. מה? היה מוכן או היה נכון, לא זוכר. תנועת הצופים. אין דבר. יוצאים ידי חובה גם בבני עקיבא, עזרא ואריאל, יוצאים ידי חובה. אם כן, הנני, לכל מה שדורשים ממנו. אנא נמסור לחיילים היקרים שלנו. טוב.